היי, זה דרור, אני נמצא בוודי אלנד. הגעתי כאן בסירה של וודי אלנד אקו טורס. באי הזה יש גם מסעדה, גם אזור קמפינג שאפשר לישון או בבקתות או באוהלים מוכנים, שזה יותר כמו גלמפינג. יש אפשרות של לעשות טרקים באי, לראות ציפורים, לטאות. במהלך הדרך ראינו דולפינים שהיו ממש חמודים, וגם נשר מקומי כזה, אני לא זוכר את השם שלו בדיוק, היה מאוד יפה ומרשים. וזהו.